פה שתי הבנות האלה פשוט שרות את השיר, ואני לא חושב שככה זה צריך להיות. של השכונה, אבל היום שלי בכל המדינה, תגידו מי אח? שימו לב לאישה פה, יש לה זר פרחים ביד, ועוד שנייה תראו שלא יהיה לה, ואז פתאום יחזור לה, וזאתי גם פשלה. היא יפה בכל העיר, עונים לי היא הכי יפה שאני מכיר. אוקיי, כל סוף השנה. זאת הייתה פשלה קטנה, אבל עדיין פשלה. מה את עושה? אני די בטוח שאת צריכה לרקוד ולא להסתכל על המצלמה. תראו, אני יודע שההפקה שם נורא טובה ואיכותית, אבל תראו את האישה שם מאחורה, היא פשוט משחקת עם המאפין, ורואים שזה לא אמיתי, אז זה טיפה הוריד מהאיכות, כאילו טיפה. בואו נמשיך. עוד שתיים אולי התחלנו. תראו, עוד דבר שמצאתי, שימו לב לתמונה של סטטיק ובן אלתבור עם צד ימין, רשום זהב, אבל זה בעצם התמונה שלהם מהשיר סתם. תראו אפילו. שימו לב לאישה עם החולצה הלבנה והנקודות השחורות. תראו איזה סבנג היא חוטפת לתוך הפנים שלה מהאיש שרוקד לידה. This is Sparta! מישהו מוכן להסביר לי מה הוא קשור לפה? שמתם לב מה קרה לו? הוא פשוט נפל על הרצפה בצורה הכי כואבת בעולם, ועם זה גם נשברו לו המשקפיים וגם נשברה לו הביצה, כי הוא פשוט מחזיק אותה ומתחיל לצרוח מכאבים. ולסיום, הצעת נישואים אמיתית לגמרי. זה לא פשלה או משהו, אני פשוט חייב להראות לכם את זה, כי אני בחיים שלי לא ראיתי בקליפ מישהו שמציע נישואים למישהי, וזה באמת אמיתי, כאילו זה לא מבוים. אז כן, גם אני הופתעתי. זהו חברים, זה הסרטון של היום. אם נהנתם, תנו לייק ותרשמו לי בתגובות איך יצא הסרטון, ואם אתם רוצים עוד כאלה, וגם תרשמו אם מצאתם משהו שאני לא מצאתי, ואל תשכחו להירשם לערוץ. זה קליק אחד, זה ייקח לכם בדיוק כמה שניות, וזה נורא יעזור לי. ואם כבר נרשמתם, תלחצו גם על הפעמון, שזה יראה לכם התראה כל פעם שעולה סרטון חדש. וזהו, אז אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.